אז בוקר טוב אמיגוס, איזה בוקר פתחו לנו, יא רבי, לא נחים, המפלצות והפסיכופטים, אז שיהיה לנו המשך יום מבורך, יום שקט, שבעזרת השם, החיילים והחטופים והחיילות יחזרו לשלום לבתים, למשפחות שלהם, ליקיריהם, ושבעזרת השם כל הג'הרס הזה ייגמר. ולכל הגיבורי מקלדת שחלקם אפילו הצליחו להגיע אליי דרך הטלגרם שמחקתי אותו. חבר'ה, באמת, למי שלא נהיה הערוץ שלי, למי לא טוב הערוץ שלי, מוזמן לחסום ולחסוך את כל הגועל נפש מאחורי המקלדת, כי איפשהו כל עוד אנחנו נמשיך להיות יושביה, אוכלי היושביה, שום דבר לא ייגמר. ברגע שיפסיק הגזענות ויושביה אוכלי היושביה בתוך אחד בשני, בתוך הבתים שלנו, שם יגיע השקט והשלווה על נשמתנו. אבל כל עוד אנחנו חיים ככה ונזכרים בגילאים מסוימים מי האבא, מי האמא שלנו, ולאלו ששלחו לי אתמול בפרטי, שזה הכי כואב, שזה האנשים הכי קרובים אליי, כמו שהיה בדרום, ברגע שאנשים גילו שפתחתי את מה שפתחתי, ומי אבי, וכביכול האישה שיצרה אותי, לקראת גיל 40 נזכרו לעשות עליי חרם, אמיגוס. להיזכר שאבא שלי ככה, ואמא שלי ככה. אז למי שבאמת לא נאה הערוץ, בחיית אללה תמחקו אותו, תחסמו אותי. כי לי אישית הלכה האצבע, אין לי כוחות. לכל הגיבורי מקלדת וכל המתייפייפים ואלו שמשחקים להיות הגברים ועברייני צעצוע, אבל בעצם עושים הפוך, השם ישמור, ומאז הזה מחפשים עוד יותר רוע, מידי השם לא תברחו. כמו שלא ברחה נסרלית, סינוארית ועוד, גם אתם לא תברחו מידי השם. אז שיהיה לכולנו המשך יום מבורך, יום קסום. למי שלא נאה ולא נעים, מוזמן לחסום ולחסוך לי, כי באמת הלכה לי האצבע. את הטלגרם מחקנו בגלל כמה יצורים, שלא לדבר על אלו של שנים, שהציעו לי עזרה, השם ישמור, השמיים עדי, נזכרו אחרי 20-15 שנה, שהזה שלו, השם ישמור, עומד על הזה שלי, וברגע שסירבתי לאנשים, וסירבתי להרבה, וסירבתי לעוד אנשים, ברגע שהתחלתי להגיד לא לאנשים ותעצרו פה, התחילו אנשים, יש את אלו, התחילו לעשות חרם, יש את אלו שהתחילו להסית את בני נגדי, אמא שלך ככה, אמא שלך ככה. אז ברגע שתפסיקו עם זה, ותפסיקו עם השנאת חינם, והפה מלוכלך שלכם, אז אנחנו יותר לא נקום ככה בבוקר. לא יהיה. כי ברגע שהאויב שלנו רואה מסביב מה העם המובחר שלנו עושה, ומה מסביב, אז איך אומרים? תמשיכו לחלום על השלום, אמיגוס. כל עוד לא תעצרו את הגזענות, את השנאת חינם, את השנאת האחים, שלא נדבר על אלו שמשחקים לי אותה פתאום ימין, שמאל. חבר'ה, תפסיקו, זה לא ימין ולא שמאל, זה פסיכופטים, יחד עם משטרת ישראל, עם עוד כמה פסיכופטים שם שעוד לובשים מדים של משטרה, ויוצאים לרחובות, רק בשביל התאווה הזאת אחר כך להגיע לבתי משפט. כי אם לא הייתם רוצים להגיע לבתי משפט והלאה, לא הייתם יוצאים כמו פסיכופטים עוד במצב כזה, ולא אכפת לי ימין, שמאל. אין היום ימין, שמאל. ביום שתבינו את זה ותכניסו את זה למוח שלכם, שבעצם זה לא באמת ימין שמאל, זה כמה פסיכופטים שמשחקים אותה ימין, וכמה פסיכופטים שמשחקים אותה שמאל, ואיך אומרים, מנצלים את הנשמה שלנו ונשמת יקירינו שהלכו ב7 לאוקטובר,
ויוצאים עם השלטים שלהם לרחוב. איזה ימין ואיזה שמאל אתם, שאתם מנצלים נשמות שכבר לא בחיים, ונשמות של אנשים שבוכים עד היום את יקיריהם, ואתם מנצלים אותם עם שלטים ויוצאים להפגנות. ברגע שלא, כל עוד לא תפסיקו גם את ההפגנות האלו, המטופשות האלו של חבורה של פסיכופטים שחיים בסרט, שהם פתאום ימין ואלו שמאל, בזמן מצב כזה אז אולי יגיע השקט. חבר'ה, בינתיים אנחנו לא יותר טובים מאף אחד. השנאת חינם שהולך בין העם שלנו, היושביה אוכלי היושביה בתוך הבתים שלנו, הגזענות, אתה אתיופי, אתה רוסי, אתה מניאק, אתה שחור, אתה ערבי, אתה... חבר'ה, נכון, יש סטיגמות, אבל בואו, גם הבדואים, גם הדרוזים הם גם ערבים, לא? אם כבר מדברים. אבל הם עושים צבא, לא הבנתי. כשהם משרתים את העם שלנו ומשרתים ועושים צבא הם בסדר. אבל כשהם עושים אלוהים ישמור עם שלנו, עם העם שלנו, עם הגברים שלנו, עסקים בזנות וסבים, הם גם בסדר. אבל כשיש מצב כזה, פתאום כולם, אתה ערבי, אתה אתיופי, אתה מניאק, אתה רוסי, על איזה שלום אתם חולמים? על איזה שקט אתם חולמים על במצב כזה? אמיגוס, תמשיכו לחלום. השמיים ימשיכו להפגיז אותנו, השמיים ימשיכו לזרוק עלינו מכות מצרים עד שהעם שלו לא יתעורר. שלא נדבר על אלו שמשחקים לנו אותה גם רבנים ואומרים דברים, השם ישמור גם על יש אנשים שגדלו בבתים לא דת וכיסויים. חבר'ה, אתם לא יכולים בזמן מלחמה פתאום להחליט שכל הבנות ישראל אמורות לחזור בתשובה. ואם כבר חוזרים בתשובה, חוזרים מפה אמיגוס, לב נקי. לא אני עשיתי, אני מאמין, בלילה אני יורה, ביום אני עושה סמים. זה לא תשובה, זה התחזות. ויש הרבה פסיכופטים כאלו שמתחזים גם לדוסים, גם לרבנים וגם עוד ועוד ועוד. אז שיגמר כל הקייטנה הזאת בין העם שלנו, ושיהיה באמת אחדות, ובאמת יהיה גם מקום גם לאוכלוסיות חלשות והנכים והלאה. אז תראו שלום על המוח שלכם. אבל בינתיים האויב למה מנצח את העם שלה? וגם לא, הם עדיין איפשהו עוד מפסידים לנו. אבל למה הם? כי הם עושים אחדות אחים. ובעם שלנו במקום לעשות אחדות אחים, אנשים רצים אחרי הסחר, אחרי התאוות, בכנסת, מי ייקח יותר מי, הלו, שתגיעו למתחת לאדמה, גם גרביים לא תיקחו איתכם. אז לאן אתם אוגרים ולאן אתם אוספים? משהו שבמילא לא ילך איתכם לאדמה. באנו ערומים נשוב חזרה אליו. אז שיהיה לנו כולנו המשך יום מבורך, יום קסום בעזרת השם. יבוא שקט על ראשנו, שהחיילים והחיילות שלנו יחזרו לשלום לבתים, ואלו שהלכו באכזריות שהשם ינקום דמם, כולל החברים והחברות והאחיות ואלו שהלכו בשביעי לאוקטובר, שהשם ינקום את דמם, וגם את אלו שמשחקים על הנשמות שלנו ועל הנשמות של הקורבנות האלו ויוצאים ברחוב ועושים צחוק מהנשמות שלהם. גם אתם תשלמו ביוקר על מה שאתם עושים. אין ימין שמאל, זה פסיכופטים שמחפשים תאוות של כסף ותחרות של בן גביר עכשיו, מי יותר עבריין ממי. והכי כיף לראות איך משטרת ישראל מצטלמים, איך הם מרימים עלינו ידיים. תודה רבה למשטרת ישראל, אני אישית לא מאמינה בכם בשיט, כי אתם אפסים שגיבורים על חלשים והולכים לפי ראש של איפה שזורקים לכם מתחת לכיסים. אז שיהיה לכולנו המשך יום מבורך.